ילדים חמודים, הכנתי לכם קצת אוכל לדרך. יש פה קישואים, חמוצים, חמוציות וחומוס בן ימו. את יודעת שזו בסך הכל פעולה של שעה. שקרי, הצופה צועד על קיבתו. בבקשה. היי. רואי, הכל בסדר? רואי, אנחנו צריכים לצאת לפעולה. פעולה התבטלה. ואולי גם שאר הפעולות. ואולי גם הקיום עצמו. אומייגאד של הנוצפן. רואי. רואי. טוב, נו, מה עושים? הוא לא מגיב. שקדי, אני יודעת איך להעיר אותו. מה זה? זה מחשב שקיבלתי מננסי פלוסי, יושבת ראש בית הנבחרים. היא הייתה עושה את זה לדונלד טראמפ, הוא היה נמס. טוב, זה לא עובד, יש לו כעקפת של קרנף. מהר, מהר, לתפוס מחסה. מה קרה? כוננות אלינור, כולם למרחב מוגן. לא? רציתי שנדבר, אני אפילו לא יודע מה עשיתי. זה מה שעשית. זה מה שלא עשית. בן פורת ג'וזף, רואי, מה לא עשית?